בוקר טוב. כמו שאתם רואים, זה עושה דיאגנוסטיקה לרכבים, לכל הרכבים, מכוניות. ההוטל הזה קוראים לו מקס פרו MP 900. זה. בואו נפתח אותו, נראה מה יש בפנים. כמו שאתם רואים פה, את היחידה המרכזית. יחידה מרכזית, מטליות לניקוי, כל השטויות האלה, הסברים, כבל טעינה עם מטען. זה אני הוספתי, זה בשביל זה. פה יש לנו את הכבל, שמחברים פה למעלה, כי זה לא עם בלוטות, זה עם חיבור ישיר. הכבל הזה מחברים לפה, את הכבל הזה השחור, את זה מחברים ל-OBD. ובתכל'ס זהו, לא צריך יותר מדי. אבל המכשיר הזה זה מכשיר מעולה, בואו נדליק אותו. נדלק. כמה שניות. המכשיר הזה, אם אני לא טועה, יש לו אפדייט 2 ואחרי 2 צריך לשלם עליו את האפדייט. אז רגע. לא עכשיו. יש לו, כמו שאתם רואים, 39 אפדייטים כרגע. לא מעניין, לא נעשה את זה. יש לו אפשרות לעשות סרוויס באוטו אחרי שאתם עושים טיפול, אחרי שאתם עושים משהו, אז אתם יכולים להיכנס על האוטו ולמחוק ולרשום שעשיתם את הטיפול הזה, כן? לבצע את הטיפול. אז וזה מכשיר מעולה, עושה, נגיד אם יש לכם בעיה עם החיישן של הגלגלים, אז יש לכם את האפשרות לעשות